Ну? Мафия. Кол русим, мафия. Мафия. А та мафия. Папуас, блядь. Мазе папуас. Папуас это каннибал, блядь, не Африка. Ютерто. Кенни, макел, баят. Мейфозе, не Африка. Ма, мазе. Это софа папуаси, а ты иудей, это йом махар, дебил. Да. Ло? А ты ягуди? אתה פושע. ואתה לא יודע מה איזה יום מחר? לא. אתה פושע שאני... מחר נגמר המלחמה עם נאצים. 9 למאי. דיביל בלד. אם לא צבא רוסי, אתה וכל המשפחה שלך נכנס באחד סבון של הרגליים נאצים. גם אתה. גם אני, אבל אני יודע, אתה לא. בגלל אתה קניבל. תגיד. אתה בלד נמוך. רגע, יש לי שאלה. ליברמן בית סוהר. ליברמן, אתה בלד בבית סוהר צריך להיות עם יומיים, בגלל אתה הביאו בלד עופות מקלקיליה בלד. כן. אבל באמת ליברמן בית סוהר. כן, בית סוהר. כל רוסים בית סוהר, עד אחד, מאפיה, מאפיה. אתם מקבלים על החשבון שלנו. על החשבון שלנו. אתם מקבלים טיקטס בלד בחזרה. בקסבלנקה. אתה יודע? קסבלנקה בלד. אתה יודע? מרקש. אתה גר במרקש, בלפלמן בלד, יהיה בסדר, לא צריך מיצובישי, לא צריך לעבוד. פלאפל, חומוס, טחינה, יש, ברוך השם בלד, אחד פיתה ביום, ואתה שמח! למה אתה פה? למה, תגיד? צריך לעבוד קשה, לשלם ניסים, צבא, זה, למה בלד? היה במרוקו טוב מאוד, אתם חיים בלד, שמש, וואו! בננות, תפתח פה, בנן נפל, בלד. מה קרה? דבילים, בלד. שמו אותך פה, אה? להישרף בבודקה. לחזור לקסבלנקה, מהר, בלד, מהר. לקבלים לכם, מחכים לכם שם. אני תכף יורד מהאוטו, אני אתן לך שתי מכות. כן, שתי מכות, אתה שתי פעמים יכול לעשות לי מוצץ, בלד. תכף אני בא אליך. כן, כן, היום זה הסוף שלך. בוא, אתה אוהב משהו חריף? אתה אוהב משהו חריף? רוצה חריף? אני רוצה רק בידך. יש בשבילך, בשבילך יש חריף, תוספת. תוספת, ככה עושים. לא, פנס, לא. ופיזדץ. באוטו אתה לא שף. אני יורד, אני לוקח לך את זה. כן, כן, כן. גנב. לך, תזדיין בתחת, מניאק.